רייסרים יקרים שלי, מה שלומכם? האירוע הקרוב שלנו, 16 לדצמבר, יום שישי הפעם, שעה אחת, 300 ילדים מויצו נחלת ראשון לציון פה במרכז, אז אין תירוצים. רוצים לעשות אירוע הרבה יותר גדול מה שהיה לנו פעם קודמת, ופעם קודמת היה מטורף. באמת המון תודה לכל מי שהגיע. אני צריך את העזרה שלכם להפיץ את זה לכל המועדונים האפשריים. אנחנו רוצים לשמח כמה שיותר ילדים שנשארים שם בפנימיה. העניין הוא שעד עכשיו נרשמו רק 20 ומשהו איש לקבוצה. אני צריך את העזרה שלכם. אם אתם לא רשומים, כנסו לקבוצה אם אתם באמת מתכוונים להגיע, ותפיצו את ההודעה הזאת לכמה שיותר מהחברים במועדון שלכם. אנחנו רוצים לעשות להם שמח וכמה שיותר. תעדכנו אותי שאתם באים בקבוצה. אנחנו נתראה בקרוב. ביי ביי.